שהספר הזה וכל המקום וכל הזמן של החלום נמצאים בשום מקום. כי הם באמת בשום מקום ממשי. נכון? Mm-hmm. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שאם אתה תבדוק עד לנקודה הראשונה של מהות הדברים, אם אתה תבדוק מה המהות של הדבר, אתה בסוף תגיע לאחד. ואז יצאת החוצה מהחלום. אז אתה לא נגמר בתוך חלום. אני מסתכל שאני כאילו... אתה לא בתוך חלום, אתה בתוך מציאות. אתה בודק פנימה לתוכך. מה זה ספר, מה זה זה, מה זה פה. אז בסוף אתה מגיע שזה זמן למקום, ומה זה זמן למקום, זה אחד. ואז זה אומר שזה לא קיים. נכון, כן, שנייה, אני יודע. כן, גם בחוויה שלך. בהבנה שכאילו, בנייר שאני כאילו רושם, מגיע לזה. שמה שאני לא מסתכל עליו בסופו של דבר, זה כלום. גם אתה לא יודע מה זה כלום, כלום זה נניח. זאת אומרת, זה לא במקום הזמן, זה המהות של אוקיי, אוקיי, אוקיי. במקיף הכי גדול, שזה המחיה, בסדר? עכשיו, אם אתה חושב על זה, והמחשבה שלך על זה, אז אתה בער, אתה נמצא בער. אתה כאילו ער. אבל... ואם אתה חושב גם על זה וגם על פה, אז אתה ישן שיודע שהוא ער. כאילו, אתה חווה את החלום מנקודת מבט חיצונית. ופה אני נכנס לבעיה, כי אז מה קורה? ואז כמו שאני כאן באינטראקציה עם איזה קורן, עם אדם, עם צורה, עם משהו. ואז אני אומר, למה אני צריך את זה? מה אני עושה פה בכלל? מי זה אני? לא, אבל כשאתה אומר מה אני עושה פה, כאילו אתה מחליט... אבל אתה גם לא מחליט מה אתה עושה פה. אם אתה בתוך חלום, אתה גם לא מחליט מה אתה עושה פה. לא, אני קיבלתי על המציאות, שאני מגיע לדבר הזה שאני שואל את עצמי. אה, אתה שואל... לא, אני עכשיו פה במציאות, בסדר? כן, כן. אז זאת החלום, אני כאילו, את החלום אני פה. נו. אני מסתכל עליך, נכון? מה אני עושה פה, בסופו של דבר? איך שאני לא אגלגל את הדברים האלה בסופו של דבר, אני מגיע שבסופו של דבר זה כלום. לא אתה אחד, בסדר. בסדר, זה גם לא כלום ביחד. שנייה, זה כלום, נכון? מה שאני לא אסתכל על... כל מה שאני לא אסתכל, מה זה הבקבוק הזה? מה זה זה בסופו של דבר? זה מים? בסדר, מה זה הבקבוק? ניכנס, אני אגיע לריק, לכלום, ליש כלום, נניח, לאין כלום, לא שאתה הגדרה הזאת. תקדם. ופה אני תמיד תקוע. ש? ומה אתה תקוע? מה זה? אני תקוע שבסוף אני רואה שזה אין כלום, ומה אני עושה עם זה? מה אתה אמור לעשות עם זה? בסדר, ואז אני חוזר למציאות, בסדר, ואז אני כאילו נכנס לאיזושהי הזדהות, זה לא מתאים לי, אז אני גם מסתכל על זה ואני אומר שזה גם זה כלום. ואם כואב לי, אני מסתכל גם על זה שכלום. ואם טוב לי, אז אני גם מסתכל על זה שזה כלום. אז מה? אני רוצה להגיד... מה השאלה? השאלה מה אתה עושה פה? מה קורה פה בכלל? הנה, רגע, שם להגיד לך. אתה שאלת, מה זה נותן לי? זה לא צריך לתת לי בכלל, רגע, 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 רגע. כשאתה שואל מה זה נותן לך, זה אומר שאתה לא באמת רוצה את האמת, אתה מחפש משהו אחר שייתן לך. לא, הוא שאל שאלה אחרת, הוא שאל מה הוא עושה את זה בסוף. לא, בסדר, אני מדבר על הכוונה שלו, על השאלה שלו. אולי קודם הוא שאל אותו את זה בניסוח הזה, אוקיי. לא, כי כשאתה מגיע למקום, אתה שואל מה זה נותן לי, אני גם מבין שאתה מחפש משהו אחר, לא את האמת עצמו. אני גם מבין שזה... בוא נניח, תקשיב, בוא נניח... שבסוף אתה לא מגיע לכלום, אתה מגיע למשהו ממשי. איך זה עונה לשאלה למה אתה... לא עונה לי כלום, אני... רגע, תעצור. בוא נניח, מה אתה אומר? אם בסוף הכל כלום, אז שמה אני חי? נניח, בסדר? לא, לא. נניח. כן, כן. ואם זה לא כלום, בשמה אתה חי? לא. אז זה לא קשור בכלל. אז מה קורה פה? אם אני מגיע בסוף שהכל כלום, או הכל יש, זה גם... אלא מה, מה שאני בא לומר, שיש פה שתי פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת... איך אני חי בשלום אם יש בהם? פרספקטיבה אחת חיצונית. אם אתה תשאל למה אתה חי, אתה תמיד תהיה בכל תשובה שלא תיתן, תשאל ולמה זה ככה, מה זה משנה, מה זה משנה. אבל פרספקטיבה נוספת, אם אתה מבין שזה כלום, אז אין לך שאלה למה אתה חי. זה כמו אם אז למה כאילו אני... אז למה אני לא מסופק מהתשובה הזאת? למה אני עדיין כאילו מרגיש ש... מהצד... להפס להרגיש משהו שיספק... וגם אני לא יודע מה להרגיש. לא יודע. מהצד... למה אתה לא מסופק מהתשובה הזאת? לא יודע איך לשאול את השאלה כאילו. כי היא לא נכונה. למה אתה לא מסופק מהתשובה? כי היא לא טובה. אני אסביר לך מה זאת אומרת. כשאתה נאחז במשהו, אז תמיד יהיה לך אולי זה לא נכון. אתה מבין את התשובה למה זה לא מספק אותך? כשאתה אומר, טוב, מה אני אמור לחשוב בסוף? ככה? אז תמיד לך אולי זה לא נכון. לכן זה לא מספק אותך.
הבנת? כן. אתה בסוף אומר, טוב, מה עכשיו התשובה? אתה מחפש, הנה, זה התשובה. אגב, אולי זה לא נכון. לא, אבל אני גם כאילו מרגיש שאני כן מבין את זה, שבסופו של דבר זה כלום. מהצד שאתה מבין שזה כלום, אין לך שאלה. ומהצד שאתה לא מבין שזה כלום, תמיד תהיה לך שאלה. מהצד שאתה מבין שזה כלום... מהצד שאתה מבין שזה כלום, אין שאלה, נכון? נכון. זה לא קרה, לא קורה, לא יקרה, בסדר? או אין הבדל בין קורה ללא קורה. ומהצד שאתה לא מבין, אז תמיד תהיה לך שאלה למה זה ככה ולא אחרת, ולמה זה ככה, ומה המשמעות, ומה זה נותן, ולמה ככה, ולמה תמיד תהיה לך שאלה. אבל אם תעיף אני לא אקום. נכון. כמו נח, חוזר. כן, מה רציתי? אני שואל, האם יכול להיות שהחלום זה דרך של התודעה או לקפוץ מיקום ליקום? אולי. מה השאלה עוד פעם עכשיו? אין לזה. מצד האמת, מצד האמת. מה? כי היא רוצה תשובה מוחלטת. כן, ככה זה. לא, אולי זה גם, גם זה נכון. בחלום אתה בסוג של יקום מקביל. נכון, נכון. נכון? גם במחשבות זה סוג של יקום מקביל. גם פה זה סוג של אחד, יש כאילו אין סוף צורות. בחלום אתה נמצא בעוד צורה של עצמאות צורת מציאות. הלאה. כי הטיפשים חושבים... קרא, אתה רוצה לדעת. איזה עמוד. זה הכל עמוד. כן. זה כמו מי שרוצה הוכחה שיש עוד מציאויות, שילך לישון. אה? מה עוד דבר? מי שרוצה הוכחה שיש עוד עולמות, שילך לישון. דמיין, זה עוד. כן, אבל אתה רוצה לראות, לא, אתה אומר, לא, אבל זה רק דמיון, לא מרגיש את זה. הלך לישון ותראה שתרגיש את זה, ואז אתה אומר, לא, אבל זה אמיתי וזה לא אמיתי. ואז אומר, אבל מה ההבדל ביניהם? אתה חושב להבדל שפה אתה בטוח שזה אמיתי, וגם שם היית בטוח שזה אמיתי. למה תמיד אני מתעורר לחלום שאני חוזר לחיות בו את החיים שלי כרגע, ולא בחלום שאני בדיוק חלמתי שאני עשיר וכיף לישון? לא, כי עברת ליקום אחר, עברת ליקום אחר. אני רוצה להישאר שם, למה אני בוחר לחזור למציאות הזאת? תקשיב, כשאתה שם מת, אתה נכנס לפה, ואז אתה חוזר. יש את כל הצורות כל הזמן, ואם מישהו עשיר חולם שהוא עני, אז למה שישאר שם? יש את כל הצורות, אתה פעם פה, פעם. איפה אנחנו? כן, עמוד 195 למטה. כי הטיפשים חושבים שהעולם שלנו הוא... הוא חלום, וחלק מהאנשים האלו נדמה להם שכאשר האדם מת ועוזב את הגוף, אז הוא מתעורר מהחלום. וכיוצא בזה שאר השקרים שהאדם משקר את עצמו, והם לא מבינים שגם... רגע, רגע, בדיוק מה שדיברנו קודם. יש כאלה שחושבים שכשבן אדם מת הוא מתעורר מחלום. אוקיי, והם לא מבינים. הם מתעורר מחלום, וכיוצא בזה שאר השקרים שהאדם משקר את עצמו, והם לא מבינים שגם כאשר האדם מתעורר מהחלום, הרי שתמיד הוא עדיין נמצא בתוך חלום. וממילא ההתעוררות של האדם לא הועילה לו במאומה. נכון? אין... רגע, אם אני מת, אני מבין את מה שאני מבין גם עכשיו? כן. אולי. לא, בזה אני לא אגיד לו אולי. מה ההבדל? מה ההבדל? לא יודע, אם הייתי מת. היית מת. למה? לפני 40 שנה היית מת. כן, אבל רכשתי ידע. אבל למה רכשת? כי איבדת אותו בסבב הקודם. אני אמרה רכשת. רגע, רכשת. זה מה שאולי קודם, אתה איבדת אותו. רוצה לעשות איזה דיון על זה. לא עכשיו. לא. מה? שאלה שלא הולך לאיבוד. כן. כלום. נשאר איתך לנצח. כן, כן, כן. את תמיד ידעת אותו, את תמיד ידעת אותו, ואת תמיד ידעי אותו, ואת לא יכולה לחשוב עליו. כל מה שאת חושבת, את חושבת עליו, פלוס שום דבר. וזה אומרים שאם אתה רוצה את האמת, תערוג את עצמך כאילו, תערוג את כל העמוד שלה, את כל מה שאתה חושב, את כל מה שאתה אומר. אולי. אולי. ומי שיתבונן לתוך עצמו באמת, עד הקצה הראשון של התודעה העצמית שלו, הוא יראה את האחדות של המציאות שהיא נמצאת מחוץ לכל מקום ומחוץ לכל זמן. כי כפי שכבר התבאר התודעה העצמית של האדם, היא רק צורה, שקיומה הוא לא מחויב המציאות. ובדיוק כמו שהאדם קיים, כך בדיוק הוא יכול שלא להיות קיים. ואין לאדם שום דרך לשלוט על קיומו של התודעה העצמית שלו. בדיוק כמו שאדם שנמצא בתוך החלום, שהוא לא יכול לשלוט אפילו לא על קיומו העצמי, ולמרות שנדמה לו שהוא שולט בכולי, הרי שהוא כלום ממש. מה זה אומר? אז זה אומר שמי שרוצה לדעת יש חלום, אין חלום וכו' וכו', הוא צריך להתבונן לתוך האני שלו.
לקצה הראשון של התודעה העצמית. תבדוק מי זה זה שיודע שהוא קיים, ותנסה להבין מה קורה שם. אתה יודע שאתה קיים? כן. תבדוק איך אני יודע שאני קיים, מה גורם לכך שאני יודע שאני קיים, מי יודע שהוא קיים. תבדוק את זה. אם אתה תבדוק את זה, אתה תגלה שאתה בסוף זה צורה של זמן ומקום, ושהקיום שלך לא מחויב, אתה יכול להיות קיים, יכול להיות לא קיים, ויש אני ויש לא אני, ויש מחוץ לאני והלא אני, שזה אומר שאין הבדל בין אני ללא אני. ואז אתה בעצם מגלה שבמהות שלך אין הבדל בין אני ללא אני, דהיינו יש מחוץ לחלום, מחוץ לאני והלא אני. אז אני לא מבינה מה זה אני הראשון. איפה כתוב אני הראשון? אז הנה, אז תשאלי עליו, אמרת את קרטה. אני קרטה אני אתחפש את הטקסט, אמרת אמרת. לא יודע מה כתוב. לא כתוב פה אני הראשון, כתוב? לא כתוב, אבל זה לא משנה. אני הראשון פירושו המקום שאין בו הבדל בין אני ללא אני. המקיף. את רוצה שנקרא ללא אני? הלא אני הראשון. בסדר? אבל מה שכתוב פה, שבן אדם לדוגמה בתוך חלום, אז הוא חושב שהוא שולט על הקיום העצמי שלו, אבל מצד האמת, כשאתה בתוך חלום, אתה לא באמת שולט על הקיום העצמי שלך. נגיד שאתה עכשיו, נגיד שעכשיו אתה ישן, ויש שם אנשים בחלום, הם מדברים איתך, עושים סיפורים, מתכננים תכנונים, אבל אם אתה בשנייה מפסיק לחשוב עליהם, הם אינם. נכון? לפחות בפרספקטיבה שלנו הם אינם. נכון, בחלום זה קל. בחלומות שלי גם פעמים אני קופץ. מה שבאתי להגיד שגם אתה, רגע, מה שבאתי להגיד שגם אתה, אתה מתכנן, ומחר אני אעשה, וזה, וזה. אבל אם מישהו, זה שחולה בכלל, אם הוא רוצה, פשק, אין אותך. אז על זה אני אומר, סתם בקטע אחר, רבות מחשבות בלב יש, ואתה תשאיר לי תקוף. אבל עכשיו אתה מצא אותי מהדברים האלה, כאילו. למה? זה בדיוק מה שאמרת, לא? זה בדיוק מה שאמרתי. אבל מה בדיוק מה שאמרתי? אמרתי שאתה יכול לתכנן מלא תכנונים, ובסוף מי שהחליט מה קורה לו זה מי שחולם אותך. וציטפת את זה. כן, אבל אני מתכוון לא נהיה אלוהים משחרר, מישהו שאני צריך להתפלל אליו. אבל מה, לא, אתה לא יכול להתפלל אליו כי הוא גורם לך להתפלל אליו. מה? איך הוא גורם להתפלל אליו? הוא מפעיל אותך, הוא מפעיל אותך. הוא מפעיל אותך. תחשוב שעכשיו אתה רואה תום וג'רי בסרט. אוקיי. ותום, ויש סצנות, לפעמים במצוירים, שהדמות המצוירת מדברת עם הבימאי. נכון. נגיד יש את ערוץ שונח, והוא אומר, אולי תפסיקו את הסצנה לפני שאני מתחזק. עכשיו רגע, הוא פנה לבימאי, נכון? הוא התפלל, אבל מי, הוא באמת התפלל? לא. ומישהו גרם לו להגיד את זה. אתה מבין, כשאתה אומר, אני מתפלל, אלוהים תעזור לי, תעזור לי, זה אלוהים לוקח את הלובה, הוא אומר, תעזור לי, תעזור לי. אבל זה חפה, כאילו. למה? גם כשאתה חושב עכשיו, גם זה עושים את זה עכשיו. אלוהים עכשיו גורם לך לחשוב שזה חרדה. זה אני חושב על עצמי כאלוהים, אבל ככה. אתה כאלוהים בוחר לחלק את עצמך לאינסוף חלקים, ושכל חלק יהיה לו דעה אחרת, מחשבה אחרת וכו' וכו'. הלאה. ומי שיתבורר את תוכו פנימה יראה כי גם מה שנקרא אצל האדם אני, וגם מה שנקרא אצל האדם לא אני, שתי הישויות האלו הן בעצם צורה חיצונית של הישות האחרת, פנימית יותר, שבה אין שום הפרדה בין האני של האדם לבין כל מה שהוא שונה מהאני של האדם. ובאחדות של המציאות, גם המקום והזמן, גם הם לא יותר מאשר צורות שונות, שמתאחדות לישות אחת ממש, שהיא חסרת הצורה של המקום והזמן. כפי שהסברנו הרבה פעמים, בשורש אין הבדל בין אני לא אני, הזמן והמקום זה גם צורה של אין זמן במקום, שזה ישות אחת. אוקיי. והישות הראשונה... והישות הראשונה שהיא... נכון, זה ברור. לא ברור, תעצור. אוקיי, והישות הראשונה... והישות הראשונה שהיא זו שבתוכה כל הדברים נמצאים. היא לא נמצאת בתוך שום ישות אחרת, משום שהיא עצמה הישות הראשונה, ששם אין שום נפרדות כלל, ונקודת מבט מסוימת. נגרי, תעצור. מה זה אומר? זה אומר ככה. אם היינו מאחדים את כל הדברים, היינו מגיעים לשתי ישויות, אז היינו רואים שיש משהו שמקיף אותם. נכון. אז שתיהם נמצאות בתוך המקיף שלהם. אבל כשהגעת למקיף שמקיף את הכל, אז הוא מקיף את הכל. אז זה לא, אז הוא לא נמצא, אז הוא עצמו המקיף. הוא המקיף. זה לא שהוא נמצא בתוך מקיף, הוא המקיף. הבנו את זה? הוא המקיף, אבל... השאלה נשאלתי, זה אולי יש חלום בתוך חלום, בתוך חלום, בתוך חלום. זאת אומרת, לא. כי בסוף לכל המקיפים, בסוף אם אתה תתבונן פנימה אתה תראה שהכל אחד, וכשהכל אחד
הגעת למקום שאין בו כבר בתוך, לפני, אחרי... זאת אומרת, האחד הזה אין לו צורה, אין לו הגדרה בכלל. כי אם אני עושה לו הגדרה, אז אני עוד פעם עושה לו אין, ואני עוד פעם עושה לו מקיף. נכון, יפה, יפה. אחד זה ביטוי למשהו. כן, האחד הזה הוא גם הגדרה. אחד זה מהקונספט של האחד. ומנקודת מבט מסוימת? ומנקודת מבט מסוימת, גם האחדות הראשונה של המציאות, גם היא נמצאת בתוך האחדות גדולה יותר. בתוך האחדות גדולה יותר... אבל רגע, שנייה, אבל מנקודת המבט אחרת אתה יכול להגיד, לא, גם המקיף ההוא, הוא שונה ממה שבתוכו. אתה יכול להגיד, רק מה נגיד חלום בתוך חלום, בתוך חלום, בתוך חלום, עד שהגענו, ואתה יכול, תגיד שיש לנו חלום בתוך חלום, בתוך חלום, בתוך חלום, אתה יכול להגיד, וכל הרצף הזה, הוא כולו בתוך חלום אחד. שהוא בתוך חלום, בתוך חלום, וכל הרצף הזה הוא עצמו בתוך עוד זה. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שאתה יכול להגיד שכל המהות של הדברים היא אחת, אבל נפרדת מהדברים עצמם. כן. אז אם נפרד מהדברים עצמם, זה עושה שעוד מקיף. רגע, עוד פעם. נגיד שהגענו למסקנה, יש אני, יש לא אני, אז יש מקיף אחד. נכון. שאין הבדל בין אני ללא אני. נכון? אבל אז יש הבדל, אבל אז יש הבדל בין בין המקיף ובין... בין המקיף. שהוא כאילו אחדות עוד יותר גדולה, שהוא כאילו לא רק אחדות של כל ההפכים, אלא אחדות של כל ההפכים פלוס האחדות עצמה. זה כאילו מאחד את המקיף החיצוני פלוס הנפרדות. יש שם נפרדות. יש כאילו את היש להם, ואז יש את המקיף. עכשיו תקיף את שלושתם. את שלושתם. את שלושתם. שהוא כאילו מאחד שאין הבדל בין אחדות לנפרדות. ואז הוא יצורה. מה? וגם זה אתה משיכה לה. יש יצורה בתוך מרות, בתוך צור. כל דבר, תקשיבו, תקשיבו. יש פה שתי פרספקטיבות. כשאתה בתוך נפרדות, אתה לא יכול להגיד שזה המקיף, כי אתה גם בנפרדות. אבל ברגע שהגעת לאחד, עכשיו אתה יכול להתייחס אליו שתי פרספקטיבות. אתה יכול להגיד שהוא מקיף וזהו, ואתה יכול להגיד לא. הוא עצמו צורה כי הוא שונה ממה שלא הוא, ואז בוא נקיף אותו עוד פעם. אז אין הבדל בין זה, בין המקיף הראשון, שקראת את הישות הראשונה, לבין כוס, שאחר כך אתה בודק כוס מכללת בכל הכוסות. תלוי מאיפה, רגע, תלוי עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. יש לנו ככה, יש לנו את עולם הנפרדות. אתה לא יכול להגיד שאתה זה הוא. יש שינוי כלשהו. זה לא אחד. משהו קיים הבדל. עכשיו, ברגע שהגעת לאחד, למהות שאין שום הבדל, אז גמרנו את השאלה. אין הבדל, אין מי, מה, למה, כמה, אין נגמר. עכשיו, אבל עדיין אתה יכול להסתכל על האחדות מתוך מקום שזה נגמר, אבל זה עוד לא נגמר. אתה יכול להגיד לא, אבל זה שונה מהצורות. אז אתה יכול להגיד, טוב, אז בוא נעשה מהות יותר גדולה שמקיפה את המהות ואת הצורות. אז אתה יכול להגיד, כן, אז עכשיו הגענו למהות היותר גדולה? טוב, אז היא שונה ממה שזה לא יהיה. אז בוא נעשה עוד מהות. אז היא שונה ממה שלא יהיה. כמו שאמרתי, צריך להגיד, המהות זה לא הגדרה, שאין להגדרה. כי אם אני אגדיר אותה איכשהו, אז זה לא הגדרה. אבל אתה תמיד מגדיר אותה. אבל אתה אומר שהיא שונה מהנפרדות שבה, אז היא בעצם הגדרה. כשאתה אומר שזה ללא הגדרה, זה גם הגדרה. זאת אומרת, זה אין לו שום הגדרה. מה שאתה... אז אני בילוב. אני מסביר לכם, תקשיבו, תקשיבו. אני, תקשיבו, תקשיבו משהו. אנשים כל הזמן שואלים, יש אלוהים, אין אלוהים, אוקיי? זהו. שמה? לא, בסדר. אחת השאלות הכי בסיסיות, יש אלוהים, אין אלוהים, אוקיי? יש סיבה, אין סיבה. יש תשובה, אין תשובה. אוקיי? יש לזה סוף, אין לזה סוף. יש פה עוד שתי תשובות. זה מסביר לך שתבין שמצד אחד יש אלוהים, מעל אלוהים, מעל אלוהים, מעל אלוהים, מעל אלוהים. למה חייב להיות אלוהים מעל אלוהים? כי אם יש אלוהים ויש בריאה, אז הוא כבר לא, אז הוא כבר לא אינסופי. אז חייב להיות מישהו שיאחד אותו וזה, אז יש, אז אתה אומר, טוב, אז מצאנו את האלוהים הראשון. אז אם הוא ראשון, ויש משהו שזה לא הוא, או יכול להיות משהו שהפוך ממנו, אז יש עוד ראשון, יש עוד אלוהים, עוד אלוהים, עוד אלוהים. ומצד שני, בסוף זה אחד, כי ברגע שהגעת לאלוהים המקיף, אז כבר מה ההבדל? בוא נקרא את המשך הפסקה, מה כתוב, אבל האחדות. תקרא עוד פעם, ומנקודת מבט מסוימת. רק שנייה, איפה אני שנייה הבאתי. ומנקודת מבט מסוימת, גם האחדות הראשונה של המציאות, גם היא נמצאת בתוך האחדות גדולה יותר. אבל האחדות הגדולה יותר היא ישות אחת ממש, עם האחדות החיצונית ביותר של המציאות, שהיא הפנימית ביותר של הנפרדות שלנו. בוא נראה מבט. זאת אומרת, כן, בוא נראה מבט. זאת אומרת, בסופו של דבר, אם יש מקיף יותר גדול, כאילו, בוא נגיד, על ה... יש פה שני הפכים, תסתכלו, תסתכלו. יש לנו את הנפרדות, יש לנו את הנפרדות. נפרדות, דבר שונה מדבר. כל הדברים ששונים זה מזה, יש להם מכנה משותף. מה שנקרא הקבוצה הגדולה ביותר, המקיף הגדול ביותר. קח את כל הדברים, תן להם מכנה משותף, זה סך כל הדברים. עכשיו, פה, האם נעצרנו? כן או לא? לא. התשובה, גם כן וגם לא. מצד אחד, אנחנו נגיד לא.
עכשיו בוא נעשה קבוצה שתכיל בתוכה את הקבוצה הגדולה ביותר, פלוס סך כל הדברים, כישות נפרדת. האם הפאזל הוא החלקים שלו? לא. אתה יכול להגיד לא. כן. עכשיו, מהצד שהפאזל הוא החלקים שלו, אז סיימנו, הנה זה הפאזל, נגמר. אבל מהצד שהפאזל הוא לא החלקים שלו, אז יש לנו יותר גדול שהוא גם הפאזל וגם החלקים שלו מחוברים. אז כאילו יש את היש ואת האין, ואתה מקיף. יש לנו את היש, שזה הנפרדות. כן. יש לנו את האין, כאילו. שזה אחדות, ואתה מקיף. לא, שהוא עוד אחדות. עוד אחדות. עוד אחדות.